אז אני אתחיל מתערוכה שעשיתי אותה ב-2002, שנקראת קולקציה יודאיקה. כאילו הנושא המרכזי של התערוכה הזאת זה היה השאלה של הדימוי היהודי בהתייחסות לאיסור הזה שחל על הדימוי האנושי ביהדות. ובעצם כאילו כל התערוכה זה היה מיקס כזה של דימויים אנטישמיים שאני השתמשתם בשביל דברים שהם יהודים מסורתיים. והתזה העיקרית זה הייתה שכיוון שהרוב הדימויים שאנחנו רואים של עצמנו, כאילו בתור יהודים, הם במקור אנטישמיים, כל מיני קריקטורות ודברים כאלה. אז אני איכשהו התעסקתי בשאלה הזאת של זהות עצמית, כאילו, וזה בעצם, כאילו, שם זה גם נגמר בתערוכה הזאת. זה פורטרט של, עשית אותו לפי הגדרות של שלושה רבנים לגבי איך מציירים בן אדם. אז נגיד רב אחד אמר שאפשר לצייר הכל חוץ מתווי פנים, אז הוא בלי תווי פנים. השני אמר שאפשר הכל חוץ מראש, אז הוא בלי ראש. ושלישי אמר שעשו הכל, אז זה ככה. זה גם היה עבודה של טלאי צהוב שעשיתי אותו מזהב. ובעצם כאילו זה אותו דבר של להפוך סמל כזה של בושה לסמל של גאווה. זו תערוכה שעשיתי במוזיאון תל אביב ב-2007, שבעצם כאילו כל התערוכה הזאת זה היה משהו נוסטלגי כזה ליכולת של אמנות לעשות משהו זעזוע או לקומם, או כאילו תמיד אני רציתי כזה לעשות משהו. ואז אני כל פעם זה כאילו זה נתקע לי איכשהו, כאילו שאם אני עושה משהו כאילו רדיקלי, אז אף פעם לא רדיקלי מספיק. ואז בעצם כאילו זה תערוכה כזאת שהיא דווקא לא רדיקלית, היא עשויה במדיום הכי מסורתי, כזה ציור על בד, ובעצם כאילו זה כל מיני סיטואציות כאלה שקורה משהו בתוך המוזיאון, וזה מין כזה איך כאילו אפשר לעשות משהו כזה, אז אפשר להעביר. אז כאילו זה כמה תמונות מהתערוכה הזאת. זה איזושהי תמונה שהיא מבחינתי היא תמונת מפתח כאילו בכל הדבר הזה, שהיא נקראת אנשים עשירים הם חברים, וזה מין אופר נמרודי כזה בא לחבק את האומן בסטודיו שלו. וכאילו זה מין יחסים כאלה של תלות ודברים כאלה, כאילו זה בכל הקשור לשאלות האלה של כאילו גם בהקשר של התערוכה הזאת דיברו הרבה על כאילו מה זו אמנות מסחרית, מה זו אמנות לא מסחרית, כאילו, וזו שאלה שדי הדאיגה אותי בשלב הזה, אז כאילו, זו התמונה שהיא באה לדבר על זה. וזה איזשהו ממש לפיירו מנצוני, שיש פה כזה מין מיצב בתוך המוזיאון של גוש חרא ענק, וכולם סותמים את האף, רק השומרת היא כבר רגילה, זה לא צריך. אז כאילו, וזה דברים כאלה שהסיפור שם הוא די דיבילי, כאילו, אז פשוט רציתי שיהיה שם כאילו את הפאן הזה של העשייה הזו של משהו כזה. זה דווקא שאני עשיתי ביריד בקולן, שנקרא אומנות חדשה מישראל. אז כאילו זה בעצם כאילו כל מיני חוויות כאלה של ישראלי, כאילו של מהגר כאילו בגרמניה, ואז זה המשרד הפנים הגרמני, שיש שם תמיד תור כזה, כאילו שאתה יוצא מהרכבת ואתה הולך למקום הזה, אז אתה רואה המון אנשים כזה שחורים או טורקים, כאילו הולכים לשם ואז מבינים לאן ללכת. אז יש פה כזה תור של זה, והגרמני אומר להם לאן מה לעשות, וזה קיבל אישור. וכאילו, ובעצם כאילו אני רציתי לעשות איזשהם אובייקטים כאלה שהם נורא דיבילים, כאילו, שהם כאילו איזה קשורים לחיים בגרמניה, כאילו משהו לוקאלי כזה. אז נגיד כאילו זה תמונה שנקראת הומלס, פסל שנקרא הומלס, וזה שקית כזאת סוביניר, ופה תקוע לו עיתון שבגרמניה הומלסים מוכרים אותו, כי זה החלק של, כאילו, הדרך שלהם להתפרנס. וזה כל מיני משרדים גרמניים כאלה, שעשיתי אותם בתור לוחיות כאלה סוביניריות. וגם כל הביטן היה צבוע כזה כמו כותל, כי זה מישראל, אז זה צריך להגיד. וזה גם איזשהו רימייק כזה של עבודה של בויס, שעשיתי אותה טיפה אחרת. ואז בעצם כאילו חזרתי לארץ,
ואפשר לסגור. ואני עכשיו נסעתי לגרמניה עם מושגים כאלה של קריירה, כאילו של, כאילו למצוא שם גלריות וכאלה דברים, אבל חזרתי יותר כזה למחשבות מה אני עושה. אז קצת חזרתי לארץ כזה עם רצון, כי באיזשהו שלב אני הבנתי ש... כאילו, יש שם דברים מעניינים שקורים בגרמניה, ו... כאילו, וזה גם מאוד הסתדר לי בתוך הראש כל הסצנה העכשווית, כאילו, כי הייתי גם הרבה באירופה, אבל בסופו של דבר אני הבנתי שהחומרים שלי זה פה. ואז שחזרתי לארץ, אז אמרתי, טוב, אני כאילו אלך למקום כזה של הכי סאב-קלצ'ר, שאני הכי מכירה אותו טוב, והתחיל כאילו לעבוד ממנה. אז זה אמרתי, טוב, אני אעשה משהו על העלייה הרוסית של שנות ה-90, כי זה מין משהו שאני מכירה מאוד טוב, והיה לי כאילו מעניין להראות את כל הדמויות האלה והסיפורים שם, וזה כאילו, וזה אומנות שהיא כאילו לא אומנות על אומנות כמו שאני עשיתי עד עכשיו, אז כאילו זה נורא כזה עניין אותי לעשות את זה, כי זה מצד אחד משהו, ציור ז'אנר מאוד פשוט, אבל מצד שני זה משהו שהוא כל כך מוכר לי, שאני חושבת שכן אני יכולה לעשות אותו מעניין. אז נגיד זה התמונה שיש שם כזה עולים חדשים, עם זה כזה סבא קורא עיתון ברוסית שכתוב שם מורידים את הפנסיות, וסבתא אומרת הנה מגיעים קורבנות חדשים כי יש שם מטוס וכל הזה. זה כאילו זה איזושהי סיטואציה כזאת שהיא מרוסיה יותר, מין מיטינג אנטישמי כזה, ושני יהודים כאלה מסתכלים על זה. וזה כאילו תמונה כזאת לפני ואחרי, זה כזה נקרא התעללות בבית ספר, זה באוקראינה, והתמונה הבאה יש... זה כאילו אותו דבר בארץ, בנתניה. וזה כזה ערב שירה רוסית במתנס באשדוד, וכזה באו רק שתי זקנות. זה ברוסיה, כאילו תור לשגרירות של הולנד, אני חושבת, כאילו הייתה שגרירות ישראל אז, והיו שם כל הזמן עושים כאלה רשימות של כאילו מי אחרי מי. וללכת, ואז כאילו אני התחלתי לעשות את זה, ואז באיזשהו שלב הרגשתי שחסר לי קצת בידיים, כי לפני זה, כאילו נגיד כל הפרויקטים במוזיאון תל אביב, מבחינתי זה לא היה ציור, זה היה יותר כאילו משהו שבניתי במחשב בכלל בהתחלה, ואז כאילו ידעתי מאוד מדויק מה הולך להיות בלי בתמונה, ואז כאילו אמרתי שאני אנסה משהו כזה, כאילו רציתי לנסות משהו יותר חופשי, כאילו שזה לא יהיה, כאילו שלא יזכיר גרפיקה כל כך, שזה יהיה יותר ציור, ואז חיפשתי איזושהי שפה ניטרלית, כאילו בשביל לצייר את כל הדברים האלה, שזה לא ייקח על עצמו יותר מדי תשומת לב איך זה עשוי. ואז כאילו השאלה הזאת, מה זה שפה ניטרלית, זה כאילו הוביל אותי לדברים שאני בכלל לא ציפיתי שזה יקרה, כי רציתי קצת בסך הכל לעזור לכושר ציורי כזה, ואז אמרתי, טוב, אני אלך לצייר בחוץ, כי זה השיטה הכי טובה. ויש סקיצ'בוק. הסקיצ'בוק. אז כאילו זה כל מיני סקיצ'ות שאני עושה בכל מקום. והתחלתי לפני שנה וחצי בערך, זה עוד בגרמניה. ובעצם כאילו הפכתי את זה למשהו יומיומי כזה, שאני הולכת וכל פעם כזה, פעמיים שלוש בשבוע, אני הולכת לצייר. ואז כאילו זה התגלה כמין... כמשהו כל כך כאילו ש... עורר בשאלות של חדשות של איך לצייר, וכאילו, וכל קו בעצם הוא נהיה לי מין משהו כזה ש... שזה שאלה איך לעשות אותו, ועשיתי כאלה ממש בכמויות, כאילו, מטורפות. זה בדרך כלל פורמטים קטנים, כאילו, ש... שלא יהיה לי קשה לסחוב את זה. כאילו, זה בדרך כלל לא יותר מ-A4. זהו, ואז כאילו התחלתי לעשות כאלה, ואז בעצם כאילו... כאילו, אני מרגישה שזה כאילו לקח אותי למין מקומות כאלה של לחזור לציור ודווקא יותר... יותר הלכתי לכיוון הזה שיותר עניין אותי כאילו היחסים בין הצבעים, כאילו הכתם וקו וכל הדברים על השאלות הכי בסיסיות של הציור. ו... כאילו, הדמויות אני בדרך כלל עושה אותן לפי זיכרון, כאילו, ש... כאילו, בעצם אני פשוט, כשהתחלתי לצייר, אני ראיתי שיש כל כך הרבה דרכים לעשות דברים, שזה כאילו הפך למין מרכז עניין כזה. אתה... אני אראה קצת דברים שהם...
מהתערוכה שהולכת להיות עוד שבועיים, שזה ממש צילומים מהסטודיו שלי מהיום בבוקר. סטודיו. וזה נגיד איזושהי סקיצה שעשיתי, כזה ראיתי ספרית כזאת, מספרה, אז עשיתי סקיצה, אפשר להבין? וזה ציור שעשיתי לפי הסקיצה הזאת, שהוא גם מחובר פה כזה. פעדים שוב פעם, כי רציתי להגיע לאיזשהו מינימום כזה ש... נגיד, בשביל ספרית מספיק שיהיה פה ראש בשביל להבין מה הסיפור, אז כאילו אני נגיד לא עשיתי יותר פרטים, השארתי רק את המינימום שמספיק בשביל לספר את הסיפור. אפשר להעביר? ואז אחרי זה עשיתי עוד שתי סקיצות, כי משהו שם כאילו נראה לי אפשר לשנות, וזו עבודה שאני כרגע עובדת עליה, שהיא גבוהה 2 מטר, וכאילו זה לפי הסקיצות החדשות יותר, שאני עוד לא יודעת אם תראו אותה בתערוכה, כי אני לא יודעת איך זה גם היה. אפשר הלאה? זה גם הסטודיו של, כאילו, גם נגיד לפעמים מגיעים אנשים, אני עושה פורטרטים שהם יותר כאלה ריאליסטיים, אבל כרגע אני מנסה לקחת אותם לדווקא איזשהו כיוון יותר מינימלי. כרגע אני אומרת שהציור הזה, כאילו, והחזרה הזאת לציור זה משהו שהוא, כאילו, רחוק מלמצות את עצמו, אז כאילו, כרגע אני רואה את עצמי ככזאת ציירת. אסכולה ברביזון הישראלית, והדברים כאילו יותר מוקדמים, זה בעצם איזשהו ניסיון לעשות אומנות שהיא יותר מדברת על עצמה, כאילו, ויותר משחקת עם הסמלים, כאילו, שיש מסביבנו וכאלה דברים, אז כאילו, זה המעבר, כאילו, הכי משמעותי מבחינתי שקרה בתקופה האחרונה, ונראה.